מי שמסתכל על המידות של המשכן בפרשיות שאנחנו קוראים עכשיו, לומד על הגודל המדויק, אבל יודע שבמקדש הראשון שבנה שלמה, אפילו במשכן שהיה במשכן שילה, המידות היו טיפה יותר גדולות. ובבית השני, גדול יהיה הבית הזה האחרון מן הראשון, הרבה יותר גדול גם בגובה, גם ב... מרחב שהיה לפניו, ולפי מי שמסתכל בספר יחזקאל, רואה שהבית השלישי יהיה הרבה יותר גדול מהבית השני. למה זה? כי באמת בית מקדש הוא לפי הצורך. המשכן היה רק לעם ישראל, לא היה לאומות העולם שום ממשק עם המשכן. כששלמה חונך את הבית הראשון, אז באים כל נסיכי מלכי העולם לראות את הפלא הגדול הזה, את החוכמה, את השראת השכינה לפי השגתם. אבל עדיין הם עודים מרוחקים, כמעט לא תשמע על גירים בימי שלמה המלך. דבר נדיר. בבית שני כבר יש הרבה יותר גירים. ההשפעה של המקדש על העולם היא הרבה יותר גדולה. אתה שומע על בילוריה הגילורת, על אונקולוס הגר, אתה שומע על רבי גרים, שמעיה ואבטליון, אתה שומע, זה דבר מצוי. מתגרים, אומות מתגרות. וכשאתה מגיע לימי בית שלישי, אז בכלל, האור שהמקום הזה אמור להכיל ולהשפיע הוא הרבה יותר גדול. לכן המקדש השלישי הוא הרבה יותר גדול. גדול יהיה הבית האחרון, הכוונה הבית שלישי, הרבה יותר מן הראשון ומן השני. יש פה צמיחה, לפי הצמיחה של העולם, ככה צמיחה של המקדש הוא הלב, הלב של העולם. Moment of wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.